לא התעכבו שם. תלו יוקנעם. יאללה, יאללה. לא יפה פה, אז... תמצאו את האמצע בין ליהנות לבין... תבואו בשבת עוד פעם. בדיוק, תבואו בשבת עוד פעם, בדיוק. הם רוצים אחריהם. כן, אני שמתי לב. אתם הלבנים, נכון? כן. אנחנו מעל תל יוקנעם, כפר יהושע, מגדל העמק. מנסים לפענח את הרמז הבא. שבוצרו על ידי השליט. רשום אות אחת מעל כל קו. הנה החבר'ה מגיעים, קבוצה האחרונה. אישור הנקודה הבאה. אוקיי, מה שעה עכשיו? לאן בכפר יהושע? מה שעה עכשיו? רגע, 9. 10:04. 10:04. אוקיי, זה הזמן. איזה אנו מאשרת. כפר יהושע, כיסוי. עד שנגיע למסעדה לפרנץ. כולם עלו? עד למעלה? עד למעלה. זה לא מרקות. רק לא, לא היה לנו מספן בעינות. תחזור, תחזור. לקחת זמן? לקחתי זמן, כן. אתגר אותנו. את ניסית. יש לנו פה, הגענו למבוך של שדה יעקב. אתם ככה, פה זה המבוך. יש לכם כמה משימות. משימה אחת זה לעשות פשוט משם עד לכאן, זה בשביל הפעם וההומור. אתם מבינים את זה? אחר כך השלב הבא, אתם נכנסים למבוך עם דף, מסתובבים במבוך, פותרים אותו, וכמובן מגישים לי, אומרים לי מה התחנה הבאה שאתם הולכים בעקבות הפתרון. בסדר? אז בואו, לא כולם יעשו, אני מניחה אפשר ש... אני צריכים ללכת ככה, לעזר? יאללה! On my mark! נרים ולהעביר. יעקב, יעקב, הטויוטה זה שלך? שלי. כן. שלך? יש לכם פאנצ'ר בגלגל אחרי מני. סטופ. זהו, עושה לך בנה ולמיזה. יאללה, חדוש הרבה. יאללה, מספיק, מספיק. למה אתם לא מסתכלים על אביבה? לא מספיק, לא מספיק, תמשיכו על זה. אביבה, בשביל מה? אין פרה. אין פרה, אביבה. תקטיל אותי. יאללה. תמשיכו, תמשיכו. רגע. ימין. ימין. שמאל. רגע, בוא אביבה, תן לה להסתלם. שמאל! ימין! שמאל! ימין! שמאל! כל הכבוד! כל הכבוד! אבי! עכשיו אתם!
מתחיל הזה. וואנה, צ'לו ייכנס לי כאן או לא יוצא? אתה תלך איתי אחרת, אתה לא יוצא מכאן, צ'לו. אל תדאג, הוא לא לבד. מה? הוא לא לבד. הנה, הוא רוצה לידיים. צריך לתת לו מים אחר. לבד. נהיה. נהיה. עליי. עליי. להיות מי. היי. היי. מבוך, אנחנו במבוך של שדה יעקב. הגענו לשיר היו החמישי. מי רודף? הנה הקבוצה הטובה, הקבוצה המעולה, קבוצה מספר 1, הלבנים יוצאים מהמבוך. אל יתעלל חוגר כמפתח. אפ, אפ, אפ. כמה אתה רוצה כפיים שלך? אפ. אני צריך לדבר, לא? אני אומר, אם אני אומר, הופ, אתם הולכים שמאלה. זה יותר קשה. זה קל. שמאלה זה מסובך. היפ זה ימינה או שמאל? היפ זה ימינה. היפ זה ימינה. תשמע, בונה, בגיל הזה צריך לעשות כל דבר פעמיים. איפה שהשאר? יואל מוכן. היפ! פעם שתי ידיים? לסגור, לסגור. לא, מה שתי ידיים? רק יד אחד. עיקרון, עיקרון. הצטמצמו. אפ! מה זה אפ? אפ! אף שלא הוא התבטל, זה פסה אף, אנחנו באיפלאות. אף דפק תודו. וואזאפ, וואזאפ, שיהיה יתקים. שם פה כיסא מיותר, לקחנו אותו. עיקרון. רגע, מה זה אף? אף זה ככה. אף זה ככה. תיקון, היפ! הופ! לא אמרת אף? רגע, לפתוח מכשירי שמיעה לפני ש... אף! שומעים, יש גליה, אם את טוב גליה פה שם. אוי, יאב, כשתרביצי לי דאגתי להם כל כך. זה היפ. שני תרגילים אחרונים, יוסף חיים. אנחנו עשינו לפי הכללים. תתקרב, תתקרב. שני תרגילים אחרונים, יקרון. הופ! משפחת פריד, תחליטו מי כן בא אלינו. היפ! עם סבנת. היפ! הופ! הופ! אפ! אפ! היפ! היפ! הופ! הופ! יעקב בטוח שני כיסאות, גם היפ וגם הופ. יעקב מחזיק גם את ההופ וגם את ההופ. כל אחד כל רגע עוד שניים. היפ! הופ! היפ! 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 רותי, הקשבתי לך! לא נפל! לא, לא, נפל דורי חזי, יש הנחה גיל! הדילי הזה זה בגלל הגיל, יש הנחה! לא, חבר'ה, אם משחקים אותה ברמאות, זה לא ילך, זה לא ילך. עיקרון! היא אמרה את האמת! זה מונצח במצלמה, חבר'ה! שני סיבובים לא רואים איתם, זה האמת. אנחנו יהיה פלייבק. עיקרון! אפ! מה אתה קופץ? יעקב מאדיר את המשימה. הופ! הופ! היפ! הופ! הופה! אפ! היפ! היפ!
הופ! תודה רבה. אנחנו בעתיקות בקצ'רים. מקבלים את הרמז הבא. לא רשמו לנו זמנים. 11:43. יש כאן הרבה מערות. תרשמי 11:43. שלום. לך תעזור לפתור את החידה.